עשרות הורים לילדים חולים בניוון שרירים מסוג SMA הקימו היום מעל מחאה מול משרד האוצר בירושלים בדרישה למימון חירום לטיפול מציל חיים עבור הילדים שלהם. שלום לאורן כץ, ששתי בנותיו, שחף ודנה, חולות במחלה. שלום דנה. אתה ובנותיך במעל המחאה מול משרד האוצר, מה אתם מנסים להשיג? מה שאנחנו מנסים להציג בעצם, לפני פחות משנה קרה נס מבחינתנו. נמצאה תרופה למחלה, למחלת SMA, שזה סוג של ניוון שרירים. הבנות שלי ועוד כ-80 ילדים חולים במחלה הזו. הנס שקרה זה פשוט מצאו תרופה מצילת חיים, שהתרופה הזאת בעצם היא לא רק שהיא עוצרת את המחלה, היא גם מחזירה תפקודים. התרופה הזאת בעצם יכולה להציל את החיים של 80 ילדים. כן, ובעצם מה העלות שלה? העלות של התרופה היום באירופה זה 2 מיליון שקלים לשנה הראשונה עבור כל ילד, ועוד 1 מיליון שקלים למשך כל החיים, בכל שנה נוספת. כן, תספר לנו איך אתם מתמודדים עם שתי בנות שחולות במחלה הנוראית הזו. ההתמודדות היא מאוד מאוד קשה. אנחנו, הלילות הם קשים מאוד. תחשבי שבעצם הילדים האלה מאירים אותנו קרוב ל6-7-8 פעמים בלילה. הם בעצם לא יכולים לא להסתובב, לא לגרד, כל תזוזה הם מאירים אותנו בלילה. זה שאנחנו קמים בלילה זה מילא, הפחד הגדול שלנו זה מהחורף שמתקרב. החורף מתקרב, הילדים האלה מאוד מאוד רגישים לדלקות ריאות. כל שפעת הכי קטנה יכולה להוביל את הילדים האלה למיון, למכונות הנשמה, למצב שאסור ששום ילד במדינת ישראל יגיע אליו. ואנחנו מפחדים להגיד את המילה הזאת, אבל הילדים האלה יכולים למות מהר מאוד בחורף מכל דלקת ריאות הכי קטנה שהם מקבלים. כן, אתה נלחם כאן על החיים של הבנות שלך. מה היית רוצה לומר למקבלי ההחלטות? אני קודם כל, מבחינתנו אנחנו מחריפים את המאבק שלנו. אנחנו לא שולחים יותר את הילדים, לא לגני הילדים, לא לבתי הספר. אנחנו פשוט מפחדים שיקרה להם משהו בבית ספר. זה אומר שכל שפעת הכי קטנה, הילדים האלה תוך שעות יכולים להגיע לטיפול נמרץ, דלקות ריאות ושוב מכונות הנשמה, שאנחנו לא רוצים להגיע למקומות האלה. אנחנו צריכים ואנחנו דורשים לקבל דחוף עוד היום מהשר כחלון, לקבל החלטה ופשוט לעשות מעשה אמיץ כמו שעשו בהרבה מקומות בעולם. כן, אנחנו מכאן מצטרפים למאבק שלכם. לתת תקציב, כן, לתרופה הזאת. זו תרופה יוצא דופן, צריך להתייחס לזה כמשהו שהוא יוצא דופן. עשו את זה בהרבה מקומות בעולם. אנחנו מכאן מקווים שבאמת הבנות שלך יזכו לבריאות ובהצלחה במאבק. אורן כץ, תודה רבה לך. תודה רבה לילדים שלי ולכל שאר 80 הילדים. אמן. נאחל להם בריאות.